אם להגיד את האמת, זה לא היה התפקיד שעליו חלמתי. זה להיות האדם שמאחורי הקלעים, לשרת בחיל האוויר ולהישאר עם הרגליים על הקרקע. אנחנו טכנאים. אומרים שעם כוח גדול באה אחריות גדולה. זה מה שאנחנו מרגישים בכל בוקר שאנחנו לובשים את הסרבל. לא סתם קוראים לנו החיל הכחול. להגיד לכם שזה קל לעבוד בכל שעה ביום, בכל מזג אוויר? לא, זה קשה. אבל אנחנו אוהבים את האתגר, את המורכבות, את האחריות. אם זה היה קל, זה לא היה כל כך מספק. עוד לא הומצא המטוס שיתקן את עצמו, ולכן אנחנו כאן. אף מטוס לא יעלה על המסלול בלי אוקיי מאיתנו. אנחנו עושים את עבודתנו בידיעה שהביטחון של אנשי צוות האוויר נמצא בידיים שלנו. בידיעה שבזכותנו, אנשי צוות האוויר חוזרים הביתה בשלום. בידיעה שלקחנו חלק בתקיפה שפורסמה היום, במהדורות החדשות. עבורנו, כל השנה היא תקופת מבחנים. ואנחנו עומדים באתגר פעם אחר פעם. להיות טכנאית זה הגריז על הידיים. זו עבודה פיזית. זה הרעש הזה. זה למצוא את עמי אוזניים בכיס, בתיק ובכל מקום בעצם. זה להיות חלק מצוות, משפחה שצריך להיות חלק ממנה כדי להבין כמה היא מיוחדת. כשאנחנו בדטק, בליין או במנוע של בז, אנחנו מרגישים בבית. אנחנו גלגל השיניים. הברגים החשובים ביותר במכונה. האנשים שמחזיקים את חיל האוויר, באוויר. אם חשבתם שמטוס הוא מכונה מורכבת, עוד לא ראיתם ממה אנחנו בנויים. 525,600 דקות בשנה. כל שנה שאנחנו מגינים על הבית. כפול 70 שנה זה יוצא... טוב, תחשבו לבד, כי עם כל הכבוד, יש לנו עבודה לעשות.